הברוך משיב ושניח את הבא השם טוב הקדוש. היה עשיר גדול ויום אחד נפל עניות. בו חובות, עושה לפועל, עיקולים, לא נשאר לו כלום. וכשהתחיל לרדת שנעשה עני, שלא נהיה לו פת לחם בביתו. הגיע למצב שאין לו לחם. ובכל זאת היה מתחזק ורוקד בשמחה. אין לו מה לאכול, איזה ריקודים עושה, שמחה עושה. הוא מודה לשם על כל הטוב. ואז שאלה אותו אשתו, פני מה אתה רוקד ושמח? אין לך מה להביא אוכל לילדים, על מה אתה רוקד ואתה שמח? ואמר לה, תדעי לך, יש מלאך ממונה על עניות. כך כתוב בגמרא חולין, שיש מלאך שתפקיד שהוא להביא עניות לבני אדם. וכשמגיע לאיזה בית והוא רואה שבוכים ומתלוננים ומצטערים, הוא אומר, פה יושב כי הביתי, או, פה יש לי הרבה אוכל, פה יש הרבה עוגות. הוא יושב שם הרבה זמן, כי הפרנסה שלו זה עצבות. כי יש לו מספיק מזון, מזונו הוא עצבות. מזון שלו, תן לי עצבות, מרמור, מרה שחורה, כדרות, חשדנות, דיכאון. אבל אם הוא רואה שבאיזה שמחה, כמו שאמר לאשתו כך היה, בתוך זמן קצר קיבל את עשירותו מחדש. וזהו על ידי שמחה בישועה. אדם צריך תמיד לזכור, הפתרון שלך לכל הבעיות בחיים, להישאר אדם שמח. כל בעיה שאתה מתמודד איתה, תישאר שמח. אולי אצלי יהודי, ירדות בראש. מה קרה? ראית משהו? כן, כל מיני דברים, אבל לא יודע. מה אני אעשה כבוד הרב? אני הולך כמו סערורי, אני לא אוכל, אני לא שותה, לא מרוכז, לא מפוקס בעבודה, כולם חושבים עובר עליי משהו, אני מרגיש איך להשתגע. אמרתי לו, בוא נעשה חשבון. כן, יאמרו המושלים, בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של עולם. אתה מאמין באלוקים? ברור. שמה יש לי כיפה? שמה אני לומד תורה? יופי. אתה מאמין שאלוקים הוא רק טוב? כן, אני מאמין אלוקים הוא רק טוב. הלוואי כולם היו טובים כמו אלוקים. יופי. אתה מאמין שאלוקים עושה הכל בעולם? אף אחד לא יכול לעשות כלום, רק השם? כן, אני מאמין. אז אחד ועוד אחד ועוד אחד שווה שלוש. מה יצא לנו מפה? כי השם הוא אמת, השם אלוקיכם אמת, השם עושה הכל והשם עושה רק טוב. אז אם השם החליט שאשתך תפגוד בך ולא תחיה איתך יותר, הכי טוב בשבילך. הרי השם עושה רק טוב, השם עושה הכל. היא לא עשתה את הבגידה, מי עשתה את הבגידה? השם עשה את הבגידה. אם אתה מאמין שהשם עושה הכל, איך טוב יהיה לי הרבה להתגרש בילדים עכשיו? איך יהיה לך הכי טוב? כמו שתהיה עכשיו באיזה שם שומע שיקומי, באיזה בת חולים שיקומי עכשיו, באיזה אחרי אירוע מוחי, צריכו נגב לך תרוק שנוזל לך מהפה, שבוא איזה אחות צריך לנגב לך תרוק, אתה לא יכול לבלוע תרוק שלך, הגוף שלך יבגוד בך. כמו שהגוף שלך יבגוד בך, פלא גופה, חלק השני של הגוף שלך פגד בך. זה עדיף לך? מה אתה מעדיף להיות נשוי עם אירוע מוחי בהרצוג? יש הרבה מיטות פנויות בהרצוג, אתה רוצה להיות בהרצוג? הוא הכי קרוב לגבעת שאול. או שאתה, אתה מאמין שהשם עושה לך רק טוב? אין, השם עושה לי רק טוב, אז תהיה שמח לבית. אל תחשוב מחשבות, אל תכנית חשדנות. מעולם לא תבוא מפלה על לב שלב. אם הלב שלך שלב, בחיים לא יקרה לך מפלה. תשובה ונחת, תיוושעון.
תשאר בנחת, תשאר בישוב הדעת, מבטיח לך אין תכה ישוע. עוד יומיים יעבור, תתאר סתם דמיונות, סתם הכל דמיונות. סתם יצרה צייר לי ציורים, סתם, מדמי, כוח המדמי. מחשבות טובות, איי, ימה, איי, ימה, איי, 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 דיבורים טובים. איי, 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 מחשבות טובות. איי, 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 דיבורים טובים. אני אומר לרב, לא דיברתי איתך שהסוכר שלי לא יורד. בטח שהסוכר שלך לא יורד, אם אתה הולך עם כאלה מחשבות, איך הסוכר שלך יהיה מאוזן? אתה תטפל בשמחה שלך, הסוכר יסתדר, הלחץ דם יסתדר, החוליות בגב יסתדרו, הכל יסתדר. אם אתה הולך כאלה דמיונות בראש, איך אתה יכול לחיות? איך? הגוף שלך לא יכול לחיות את זה. נבלה נפשנו מרוב עצבוננו. מרוב שלום מרדומסק, אדם נופל למראה שחורה עצבות, הגוף מקבל פיגוע, פיגוע, מגה פיגוע. מה זה מגה פיגוע? כל האיברים שלך מתפרקים, כל הכלי דם שלך מתפוצצים. למה? הגוף לא יכול לקבל עצבות. הנשמה היא מקור השמחה. אומר רב שלמה רדוסק, כל החולאים באים רק מעצבות. מה זה עצבות? דאגה, חשדנות, מרירות, ייאוש. כל הכדורים בעולם תיקח לא יחזוך. רק תהיה שמח ושלב, לא צריך שום כדור יותר בעולם. שום כדור. זה רבנו הקדוש בליקוטי מוהר"ן. כל האיסורים של האדם באים מהירות הנפולות שלו. כל האיסורים של האדם לא באים מהעוונות שלו, מהפחדים שיש לך. אויה כי גרתי משך. אויה, אויה, כל האוי שלי, אומר רש"י. כי פחדתי מהמשך דינים, שח דינים יש, שח. סטנים, סטנים. תמיד איתי. איך אומר שמחה מדווינסק, בספרו משך חוכמה. אומר, את השם אלוהיך תירא, אותו תעבוד ובו תדבק. היא מצווה פרטית, ועניין הביטחון, בוא תדבק, ועניין הביטחון, שיפליג ירמיהו וכלה כל אשר שם בשר זרועו, ודוד בכל תילותיו אמר בך בטחתי. והעניין הזה נקרא בוא תדבק, שיצייר האדם שהוא דבוק, שהוא דבוק להשגחה עליונה. הוא מרגיש השם יתברך בענייניו יותר ממה שמרגיש האדם בעצמו. ורוצה השם בהצלחת האדם יותר ממה שחפץ לב האדם בעצמו. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו כואב לך יותר ממה שאתה מרגיש את הכאב. הקדוש ברוך הוא כואב לא יותר ממה שלך כואב. הקדוש ברוך הוא רוצה שתצליח יותר ממה שאתה רוצה להצליח. אתה רוצה דירה, השם יותר רוצה שיהיה לך דירה. אתה רוצה שמחה, השם רוצה יותר שיהיה לך שמחה. יותר, אומר רב, כי רוצה הקדוש ברוך הוא בהצלחת האדם יותר ממה שחפץ ללב האדם בעצמו. וזהו שכתוב שידעתי את מכאוביו. ועל זה כתוב שאדם בטוח ונח ואינו דואג, כי מה הועיל יכולתו נגד יכולתו. מה זה נקרא דבקות? שאינו דואג מאומה לענייניו, לא דואג מכלום, לא דואג מכלום. אני שואל, מה שאתה תעשה זה יהיה לי טוב, אז למה שאני אדאג? וכאשר תחזק הכרת האדם בחמלת הבורא על בוריו, יתרצה בכל מה שיגזור לו האל, בין בחיים בין במוות, בין ברש בין בעושר, בין בבריאות בין בחולי. מי שישתכנע שאלוהים באמת אוהב אותו,
מה ירצה השם יעשה לו, הוא מקבל באהבה. יתרצה בכל מה שיגזור עליו הבורא. מה אתה רוצה השם, אני סומך עליך. לא דואג, לא חושש, לא פחד, לא חושד. מה שתרצה השם זה... אומר רבנו הבעל שם טוב, זה ליטול את השמחה מהאדם. למה אם אתה נכנס לעצבות, אני יכול להזיק לך כבר אומר. שמעו אבותינו, כל החולאים תלויים במראה. כל המשימה של היצר זה להפיל את האדם למרמור, לדכדוך, לייאוש, לעצבות, למראה שחורה, לכעס, לפילוג, לפירוד. וזהו שכתוב, אנוכי אשמח בשם, שאני מדבק את עצמי לעולם השמחה באמת, והוא עולם התשובה, אז יתמו חטאים מן הארץ, כן ימחלו לאדם כל החטאים. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אדם מתגבר על היצר, אומר, אין דבר כזה, אני שמח עם השם, מה שתעשה לי, אני שמח, מה שתרצה השם, מה שתרצה. ואללה, אתמול הייתה אצלי אישה אחת גם כן, מה אני אגיד לכם? בכיתי בלב איתה. בעלה היה מרביץ לה מכות, הורג אותה מכות, התגרשה ממנו. היא ראה רק את הילדים במכות. אממה, הוא קצין בכיר בלהב 443. את כל הפגסוס הוא עשה. אתם יודעים מה זה פגסוס? התוכנה שלי, הוא יודע את כל הלכלוך על הפוליטיקאים. היא אומרת לי, אם הוא פותח את הפה, 1,000 איש נכנסים לכלא. ככה כל כך המדינה מפחדת ממנו, מה שהוא רוצה נותנים לו. היה הורג את הילדים מכות, לבתי החולים היו מגיעים, אומרת לי. יש עדויות. הפקידת רווחה אומרת, הילדים צריכים להיות רק אצל האבא. אומרת לי, אני רב, יש לי תואר שני בחינוך. בחיים שלי לא רב את הקול שלי על ילד. כל הילדים של 4 ילדים לקחו לסמו רק את משמורת, רק אצל האבא. שופטים, פקידי סעד, כולם עוזרים לו. הוא קצין הכי גבוה ב-443. והיא בוכה לי, ודיבר לי את הילד, יש תינוק בשנתיים, בקחו לי, ראית אישה שלוקחים, דברים לא נותנים לי לראות את הילדים שלי. תואר שני בחינוך, כל המדינה עוזרת לו. היא אומרת לי, כולם מפחדים ממנו, שופטים, פקידי סעד, פקידי רווחה, הדיינים בבית הדין רועדים ממנו, רואים אותו כולם שקשקים. זה האם הוא? הוא הקצין הכי גבוה של המשטרה שם. הידורות במשטרה שם, הרבה צעדים, הייתי מגישה תלונות, מוחקים אותם. מה יהיה עם הילדים שלי? מה אני אעשה, אומרת לי? נבלי באהבה. אל תסני אותו. תעשי לו רק טוב. יש לי תינוק בשנתיים, לא צריך את אמא שלו? צריך. אבל הקדוש ברוך הוא התברר שמו, קום לשים אותך בית קברות גבעת שאול, לקח לך את הילדים. הם יגדלו, יחזרו אליך. השם פדה אותך. השם לא עשה לך. אל תסני אותו. היא בוכה, אומרת לי, הרב, תינוק שלי. הביאה ילד אחד שלה איתה שאני אאמין, אומרת לי, הרב, איזה מכות הוא נותן לנו, אבא. תן לי בוקס בתוך העין, ילד בן 6, תן לי בוקס בתוך העין. אני לא רוצה להיות עם אבא, אומר לי, עד קטן עם פאות חמוד. לא רוצה להיות עם אבא, רוצה להיות עם אמא. המדינה אומרת לו, לא, אתה תהיה רק עם אבא. סיפור הזוי. הזוי. אף אחד לא יכול לעזור לה. ארץ ניתנה בידי רע. מי יכול לעזור לה? רק השם יש מלחמה. השם יש מלחמה. כן.
מה את רוצה להיות בגבעת שאול? מתחת האדמה שיש קומות? הצי הכי שמחה בעולם. קבלי בשמחה, ידי השם, אתה רחום וחנון, לא עשת לי את זה סתם. הייתי צריכה למות לפני 10 שנים. הבאת את בעלי העלים הזה, כיסח אותנו מכות, לא אליי כולם. יום אחד הוא יעבור באחד הכבישים, יהיה פיגוע, הוא יצטרף לקורבנות, כמו שאומרים. הילדים יחזרו אלייך. תאמיני בשם, הכל לטובתך. אל תשני אותו, הוא שליח. שליח. במקום שאתה מותי, השם שלח אותו להציל לך את החיים. תטיבי איתו. אני לא רוצה מזונות ממך, אני לא רוצה כסף ממך, שרק יהיה לך טוב בחיים. כל מתפלל עליו שיהיה לו טוב. מה אני אגיד לכם? רק לנשמות גדולות נותנים ניסיונות גדולים. נשמות קטונים נותנים לנו ג'וקים, ככה עגולות אנחנו. זה פגע בך, זה אמר לך, זה לא חיבד אותך, זה לא עילה אותך לתורה, זה לא אמר לך תתפלל מוסף. שטויית! בושה לדבר על ניסיונות שלנו בכלל. בושה! נראה, יקחו לך את הילדים, 4 ילדים, מתחללים אליך, אבא, רוצים אותך, רוצים אותך, לא, משפט משפט, אומרים, לא יתקרבו אליהם. אבל תראו לי, אין שום תלונה במשטרה, כמה תלונות יש עליו. הילדים יגישו, אין שום תלונה, מחקו את הכל. פקידת סעד. אני לא, רק אצל אבא הם צריכים להיות, הם לא צריכים להיות אצל האמא בכלל. שום בעיה. מה אני הסברתי לך? עכשיו הסברתי לך. מפחדים אלו כולם. נראה הזוי. גם אני חשבתי ככה. אמיתי. אמיתי. הוא יודע כל אחד מה הפדיחות שלו בחיים, מהטלפונים. כל פוליטיקאי, כל זה, הכל הוא יודע. אף אחד לא יכול עליו. מי יודע שאני מספר את זה, יבוא עליי גם. מה, השם עושה רק טוב, מה יכול להיות? איי, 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 איי. אה? כן. זהו, צריך האדם להאמין, השם רוצה בהצלחתו. אומר במחמי שיבוש, וזהו אנוכי אשמח בהשם. וכשאני מדבק את עצמי לעולם השמחה, היא עולם התשובה, אז איתה מוחתאים מן הארץ. מה זה עולם התשובה? אנוכי אשמח בהשם. מה שאתה עושה, אני שמח השם. אלו דברים קיצוניים, כמו את הילדים לקחו לך. יש אנשים לקחת להם את הילדים לבית קברות, יש אנשים לקחת להם את הילדים להודו, יש אנשים לקחת להם את הילדים נהיו משוגעים, סוממים, הומואים, לסבים, ויש ילדים לקחת אותם לאבא, נתת אותם לאמא, לאמא נתת אותם לאבא. יש תקווה לאחריתך. וממילא רשעים עוד אינם. פירוש עולם השמחה שאני מדבק בו, מתבטלים הרשעים. וכשמתבטלים, ברכי נפשי את השם. זה הנקודה של החיים. מהעולם לא תבוא מפלה על לב שלב. יש לך נשאר שלב מהבעיה הרגוע, אתה לא טיפול. אתה לא טיפול, רק שער שלב. ומעולם לא תבוא ישועה, הלב דואג. הלב שלך דואג, לא תקבל ישועה. לא ישועה. וזה העולם הנזכר, עולם השמחה, נקרא עולם המחשבה, כי מחשבה אותיות בשמחה. כי בשמחה תצאו. ויוצא מכל הקליפות ומכל הגלויות.
תראו מה זה. אומרת לך התורה, אל תעשה כלום, רק תשאיר, תרקוד, הכל יסתדר לך בחיים. הכל יסתדר לך. תראה לי שאתה שמח מה שאני עושה לך. אפילו שזה לא בא מהלב, תכריח את עצמך, אחרי הפעולות נמשכים על בבות. תכריח את עצמך להיות שמח. מוכרחים להיות שמח, מוכרחים. ואומר רבי זושי מנה פוליח של רבי למלך, וכשהאדם עושה הנחה לפרנסה, מתרחקת ממנו עוד 400. איך קשה, עוד כסף רוצים, עוד ארנון על שלם. אוי, איך קשה. כמה אתה קשה? עוד ארבע קילומטר ברכה לך פרנסה. וכן על זה הדיר, כמה שמתעניח יותר, מתרחקת ממנו יותר. אתה מתעניח, בורחת לך פרנסה. איזה יופי השם, איזה יופי. הבאת הכנס, תביא גם כסף השם. לא מתעניח, לא מתעצב, לא. ובאמת כל תוקף קיום התורה הוא מתנה ושיץ. כל תוקף קיום התורה הוא בכלל אחד שיעשה אדם הכל בשמחה. תוקף קיום כל התורה זה שאתה עושה את הכל בשמחה. לוקח את הילדים לבית ספר בשמחה, הולך לעבודה עם שמחה, עשה מוזיקה באוטו, שירים, הולך לבית כנסת שמחה. ודוד המלך אומר, כן, חומר שם, הדדם עד בית אלוהים בכל רינה, נלך לבית אלוהים, כן, בדרך לבית כנסת, איזה כיף לי. אומר רבי תנאי משיץ, באמת כל תוקף קיום התורה הוא בכלל אחד שיעשה הכל בשמחה. הוא הולך לעשות קניות, יאללה שירים, איזה כיף, הולכים לסופר, קניות, יאללה. הכל בשמחה. אמר לה איזה בעסה, עכשיו צריך ללכת לקניות, וואי וואי, לעמוד שם שעבתון, וואי וואי וואי. לא, אתה לא עובד את השם, אתה לא עובד את השם. וזה תכלית שלמות האדם, אומר בתנא וישיץ. זה השלמות של בן האדם. שלמות זה לא להיות ידען, לדעת מה כתוב בספרים. גם תלמידי רבי עקיבא ידעו הכל. שלמות לא המדרש עיקר אלא מעשה. אני רואה אותך אדם שמח, מאמין באלוקים. אומר רבי נחמן ברסלב, השמחה היא עבודה קשה יותר מכל העבודות. זה הכי קשה זה. להאמין באלוקים שרוצה לטובתך, הכי קשה. ככה אומר רבי נחמן ברסלב. איזה מעבר גואל נפשי לגב ליד אוכר עיוני מיוצרי על קיר נאי להאיר את הנרי עליכן בתחנונה היפה הרבה בכל ימי ושנה עד לעד לעולם איזה מחבר גואל נפשי לגב. וזה תכלית שלמות האדם, ויעשה את עבודת השם כמסוס לאון רב. כאילו אתה הולך לקחת את הפרס הראשון בלוטו עכשיו. חבור, זכית בלוטו 12 מיליון. איך אתה נוסע לשם לתל אביב, למפעל הפיס? מה אתה עושה כל הדרך, אבנר? אבל מה אתה עושה בדרך? איזה כפיים אתה עושה? נגילה לילות.
אתה הולך להביא את הלוטו, לא? איזה יופי, אשתי הולכים להביא את הלוטו, איזה יופי. ככה אומר רבי עזרא משיט, וכשיעשה עבודת השם יהיה בעיניו כמסוס לאון רע. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל. איזה מוצא שלל רב, איזה סדם עולה. וואי, חזן הזה עוד פעם עולה לנו עכשיו. עוד 5 דקות נשאר בבית כנסת. וואי, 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 וואי. מה הוא עושה ניגונים גם? וואי, וואי, מה הוא חושב עכשיו? ראש חודש, מה? איזה עון רב, איזה עון רב. זה הבעיה שלנו, חבר'ה. זה הבעיה שלנו. עובדים את השם, מחתימים כרטיס, יאללה, בוא הלך לבית. איך אתה עושה עם שמחה? כאילו, עכשיו זכית בלוטו. איך אתה עושה קידוש בליל שבת? רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, הזמין אותו רבי ברוך הוא מז'יבוש. אמר לו, תשמע, כבוד הרב, אני משתגע בקידוש. אמר לו, לא, נורא. תפוס את עצמך. פעם, תבוא לכבד אותי, תבוא אליי. אמר לו, טוב. בא אליו כל קידוש, היה משתולר, רבי יצחק ברדיצ'וב, שלום עליכם, מה לכם? הוא בא לרבי ברוך הוא מז'יבוש, תופס את עצמו, לא לשתול, לא לשתול. הגיעו לקידוש, עצמו תופס את עצמו, תופס את עצמו. אז הרבנית של ברוך מז'יבוש שואלת אותו, מה נשים לרב? הרב אוהב דגים. הוא אומר לה, אני אוהב דגים, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. עלה לשולחן, התחיל לרקוד. התחיל לרקוד על השולחן ולשבת. אמר, אני לא יכול לצאת אנשים, אני מצטער, אני לא יכול. בסוג אותו מכניס את הידיים לזכוכית, לא הוציא את הלולב. הוא לא יכול לפתוח את הדלת. הוא לא עשה צגות. היו מתים על השם, מה זה? מה אוהבים את השם, אהבה בלי גבול אהבו. מה אתה עושה לי? הכל טוב לי השם, מה זה? שום טענה לא אליהם על השם. אז אומר בן אבי שיץ, וזה תכלית שלמות כל האדם. וזה ממש כלל כל תורת האדם השלי. זה כל התורה הזה, תדעו לכם. אמרת האדם מחוייך, שמח, נעים הליכות, רואה דברים טובים באנשים. רק פרגן לכולם, אללה איזה כיף להיות לידך. אתה אדם ממורמר, אתה יוצא על זה, אתה צועק על זה, אתה שונא את זה, אתה צועק על הילד שלך, כועס על אשתך, אתה חושד את אשתך. האדם שמח. זה כלל כל תורת האדם. זהו. אתה נפגש עם אדם שמח, איזה כיף להיות לידו. איזה. בגלל שאדם ממורמר, אתה לא יכול לשבת לידו 5 דקות. 5 דקות אתה לא יכול, אתה לא יכול, השם לא יכול להיות לידו, אף אחד לא יכול להיות לידו. וכפי גודל שמחתו ברבי חיים ויטל, באמת ובטוב הלב הפנימי, כך יזכה לקבל את האור העליון. כמה אתה מרגיש כיף בלב. כמה כיף לי בחיים האלה. איך אני זכיתי, ברוך אלוהינו, בראנו לכבודו, בעלק השם. החלתי להיוולד איזה שוודי, איזה צרפתי, נולדת אותי יהודי. איזה, כמה אני צריך להודות לך על זה. אם הייתי נולד איזה לונדוני אחד, לא יודע כלום עליך, מה הייתי עושה כל רגע? כמו בהמה הייתי אוכל, שותה, יושן, מה אני? איך אני מודה לך השם, שם את החלקים, יושב בית המדרש, וואי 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 השם. בסדר מתנה נתת לי השם. עזוב מה אני מקיים, מה אני לא מקיים, מה נתת לי? וכפי גודל שמחתו באמת ובטוב לבב הפנימי, כך יזכה לקבל האור העליון. ואם יתמיד בשמחה, אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. אם אתה מושך את השמחה, נותן לה להיעלם. שמחה בורחת. ששון ושמחה ישיגו, היא כל מן בורחת. איך תשיג אותה? מפתיע רבי חיים ויטל, הוא בוודאי ישרה עליו רוח הקודש. רק במה? אין, רק הוא שמח. שמח, זה קרה לו פה הפסד, קרה לו פה קלקול, פה הלך האוטו. פה הבן שלו עזב את המדינה, פה הבת שלו ביטלה שידוך. בסדר, הכל טוב, שמח. לא אוכל את הלב על כלום. זורם. יהיה עליך רוח הקודש, אתה אומר, בחיים ויטל. ואומר רבנו הבעל שם טוב. ופעם אחת אמר הבעל שם טוב לאחד מגודל מעלת אביו, כי ראה אותו בעולם העליון במדרגה גבוהה מאוד מאוד ומהיר מאוד. הבעל שם טוב אומר, שמע, עליתי, עשיתי עליית נשמה, ראיתי את אבא שלך,
מה חביבי, הוא יושב, איך אומרים, בפירסט קלאס, מחלקה ראשונה, איזה אור יוצא ממנו. יושב עם אברהם, יצחק, יעקב, מה זה? מה עשה אבא שלך? אומר לו. כך אומר, מה השם טוב למישהו? ואמר לו, אבי היה אדם פשוט, אלא שהיה שליח ציבור, כשהיה אומר את הוידועים, היה מנגן ניגונים של שמחה. גם שם התבדח אותנו, היה עושה מזה שמחה, אל חובי סלע, עושה שירים מזה. גם כשהיה בו בקשם חתנו, עם שיוך, כמו שכתוב על דוד, למנצח מזמור לדוד, בבוא למנתן הנביא. מזמורים שבנתן הנביא. מה אמר אותה הנביא? בת שבע, אתה עשית ככה, עשית ככה, הגעת באישה שלא שכחה, תראה. מה הוא עשה? למנצח מזמורים. בבוא למנתן הנביא כאשר בא אל בת שבע, חונה לי אדוני, כי אומלל אני, דרך עם על השם. הכל בשמחה. פעם לא עצבות. פעם לא מרמו, פעם לא דחדוך. אז הוא אומר, השם, תגיד, מה אבא שלך היה כזה? מה היה מקובל? מה עשה? למד קבלה בסתר? מה עשה? אומר, לא, היה מנגן, היה חזן. היה עושים את הוידועים, היה עושה ניגונים. עושה ניגונים של שמחה היה עושה לנו. עושה לנו תהייתי כזה עובד בקש עבדך. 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 ריבונו של עולם. אוהב אותך, לא רוצה עוד שום דבר אחר מלבדך, ריבונו של עולם. אני גול, לא רוצה עוד שום דבר מלבדך. לא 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 לא, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, אחר מלבדך, ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך. רבי יעקב, חזק וברוך. אז הוא אומר, אכן, אתה אל תעצבו, אין אתה אלא תשובה, שנאמר, ואתה ישראל, מה השם שואל מעמך? כי אם לירה. זאת אומרת, אתה זה תשובה תמיד. ואתה אומר להם יוסף לאחים, אל תעצבו. אתה רוצה לחזור בתשובה, קודם כל אל תהיה חצוף. אבל תשמע, חטאתי, חוויתי, פשעתי, וכן, סליחה, השם סולח, מה אתה רוצה? השם ידע שאתה תעשה עוונות. מה אתה רוצה את הסליחה שלך, את התשובה שלך? מה זה התשובה? זה השמחה, תשמע. השם, אני אשמע כל מה שאתה עשה לי. מה שאתה עשה לי, אני שמח איתך. ובבית מדרשו של הבעל שם טוב, ולא נכנס לתקיעות בעל שם טוב, אי אפשר לתקיעות עוד, יש כתרו גדול שם. והחברה היה הרגישו בזה, ישבו בחרדה עצומה. היה שם חסר דעת אחד, היה שם אחד מסכן לא נורמלי בבית כנסת. כל בכנסת יש איזה אחד לא נורמלי. ובראותו את החרדה, התחפש לבעל חיים, הלך שם איזה תחפות של דוב, בראש השנה כולם במתח, תקיעות, בעל שם טוב עושה תהילים. פתאום הוא נכנס מחופש לדוב, הולך ככה בבית כנסת. כולם נפלו מצחוק. מה זה פורים עכשיו? רק צחקו, אמר בעל שם, עכשיו תקיעות, עכשיו, עכשיו, מהר. תקעו הכל עבר בשלום. אמר להם, אני לא הצלחתי לעשות בתפילות בשמחה שהוא הכניס לכם, הצלחתי לעשות. אומר בעל שם טוב, הנה נכנס הבעל שם מיד לתקיעות. ואמר רבי השם טוב שלא יכל להמתיק את הכדרוג אלא על ידי שמחה. והמתיחות מנעו ממנו להמתיק הכדרוג. על ידי שעברה ביניהם רוח של בדיחות הדעת, הומתק כל הכדרוג. לפעמים מי שעושה איזה בדיחה, כולם צוחקים. יש לזה גם סיבה, אל תדאג. השם סידר את זה כך. ומה? ראש השנה, ראש השונה, ראש השונה, מה זה?
לא, יש לזה גם סיבה שהם עושה גם את זה לטובה, אין לך מה לדאוג. גם זה לטובה. שם רצה שאנשים יחייכו קצת. זה היה בעל שם טוב הקדוש. וזה שכתוב לשמחה מה זו עושה. אפילו שמחה של מה זו, עושה רושם גדול בשמיים. כל שמחה עושה רושם גדול בשמיים. אין רבותיי, מעטים, לא בלי שמחה, קצת פחות. קצת פחות, באב, כן. אבל לא לגבי לי שמחה לגמרי. אי אפשר. אומר רבי אלימלך, ואם רוצה אדם לדעת אם נענה בתפילתו, אם אחר התפילה ליבו שמח, ידע שנענה. וההיפוך עצמות. ואמרת תפילה, מה יש לך אחרי התפילה? שמח, מרוצה, או שאתה כועס, עצבני. מה עכשיו? למה יריך בתפילה? למה זה? למה הוא עלה? למה זה לא עלה? אם אתה עצבני אחרי התפילה, לא התקבלה התפילה שלך. אם אתה שמח, מרוצה, איך אומרים, חייך, נינוח, אחרי התפילה, דרך התפילה שלך התקבלה אתה. אומר רבי למלך. ולכן אומר רבנו הקדוש, אומר הרב, ולזכות לשמחה זה קשה יותר מכל העבודות שבתורה. יותר קשה מליל שבועות נשאר ערים כל הלילה. יותר קשה מהכל להגיע לשמחה. זה יותר קשה מכל העבודות. על כן צריך להכריח עצמו בכל הכוחות ובכל העצות להיות בשמחת עמים. להכריח את עצמו. ממש להכריח. זה מה הגוף שלך משמח אותו תעשה. להכריח את עצמך להיות אדם שמח. ואי אפשר להיות בשמחה כי אם על ידי מילד שטויות. שטויות לפעמים. אוהב שטויות, זה הולך לבריכה, זה הולך לזה, זה אי אפשר. אי אפשר לבוא לשמחה על ידי מלידי שטותה. אני הולך לחדר כושר, אוהב את השרירים שלו, עושה ככה, יש לו שרירים. זה אוהב להשחק דמקה, לא שמחה, דמקה. אי אפשר לבוא לשמחה על ידי מלידי שטותה. אוהב לצייר, צייר, עושה לך שמחה, צייר, שמח אותך. מה ביטול תורה? אם אתה עצוב גם ככה אתה בביטול תורה. התורה שלך הולכת לסעד מחמם. מה זה שווה התורה שלך עצוב? עכשיו צמח את עצמך. צמח, טוב צעיר, צעיר. קודם כל שמחה אדם צריך. אם לא יהיה לו שמחה הוא לא יכול להיות יהודי. אחרי שאתה יהודי בוא תהיה עובד השם. קודם כל שמחה. אמונה, כל השם עושה את הבתים. ועיקר המלחמה של הסתרה אחריים הקליפות, רק לשבר את העצבות. עיקר המלחמה של האדם נגד הסתרה אחרא, איך אני שובר עצבות. הוא נגדי, הוא בעדי, היא נאמנת לי, היא בוגדת בי, רק את זה תשבר, ניצחת את הסתרה אחרא. עיקר המלחמה אומר רבנו הקדוש. איך אתה משבר את העצבות? וזה 10 מיני נגינה שהמשיך דוד בעולם. ועל כן היה דוד המלך בתחנה דמלכה. וכל העליות והירידות של האדם לפי השמחה שבו. אתה אדם יותר שמח, אתה עולה יותר קרוב לשם. אתה פחות שמח, אתה יורד. עיקר העליות והירידות של האדם לפי השמחה שבו. כן, תחזק רבותיי, לא להתבלבל מהמדמה של היצר הרע, בלבל אותנו עם כל מיני שטויות, חגות, כל מיני חששות, כל מיני פחדים, כל מיני, בוא נעשה, מה שאתה תעשה לי זה לטובתי.
זרוק אותי בפח זבל, פה השם. כשאני רעב ועייף בחושך, זה גם מילת אותי. מערום עזבתני, רעב לתשתני, במחשכים הושבתני. גם אם תשרפני באש, להוסיף כי מאהבה בך. מה אתה תעשה לי זה לטובת יש? נראה לכם מחשבה הזאת תמיד. נראה, מה שאומר רבי חיים ויטל, ישרי עליו אור העליון. אור העליון יהיה עליו. את השם, השם יעזנו לזכות לשמחה אמיתית. נעשה נר לכבוד רבי יעקב יוסף, לכבוד רבי חיים ויטל. רבי יעקב יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה. לכבוד רבי חיים ויטל. 101. 101. 101 פעם ראשונה. 101 פעם שנייה. 180. 180. 180, כבוד רבי יעקב יוסף. כבוד רבי חיים ויטל, פעם ראשונה. 20 סיוע. 20 סיוע. פעם ראשונה, פעם שנייה, זכה מי שבא לרצון הקדושים, זה משם טוב, רבינה, נריה, מלכה דעלמא יזכה אותו, חיה אותו, יש לו דיבור טובה, כבוד רבי יעקב יוסף יגן עליו, רבי חיים ויטל יגן עליו, אין לי רצון, אומר אמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא לזבחו. זה הכל צריך לומר מצוות שנאמר, נעפה את זה מה צדקו, יגדיל תורה וידים. אמן. אמן. הבא מברך נעלם על מה על מה יאי ברך, זאת אומרת, גם על בעל מה. אמן. אמן. אמן.